חג'ומי! מזע! כן! איפה שהוא רוצה. מוכנים? צא! חזק, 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 תנסה מצד אחר. יפה, יפה, יפה! יפה מאוד. יפה הבא, יואן, אל תקנו לו. לא מלמטה, תנסה לצאת מהגוף, מהגוף, מהידיים. חזק, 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 חזק. תעשו לי יואן מקום, בואי יואן מקום. מוכנים? סגור חזק, חזק, חזק. חזק, כמה אנחנו לא ניתן לו, אז מוכנים? אתה מוכן? צא! לא לתת לו, לא לתת לו, לא לתת לו, לא לתת לו, יפה יואן. תן לי לעבור, תן לי לעבור, תן לי לעבור.